רגליים על הקרקע, רצוי טיפה רווח בין הרגליים, זה פשוט לזרימה האנרגטית הנוחה והטובה בצורה כזאת. כפות ידיים על הרגליים פתוחות כלפי מעלה. מי שיודע את התנוחה שמה שנקראת מודרה, זה מאוד טוב בשביל החיבורים בצורה הזאת. פשוט אצבע, כל מודרה אומרת משהו אחר, אבל זה ממש טוב בשביל החיבור האנרגטי והזרימה האנרגטית שבזמן המדיטציה. נעצום את העיניים, נתחיל בנשימות עמוקות, ננשום וננשוף. מי שמכיר את נשמת האינסוף, זה הזמן לעשות כמה נשימות מהסוג הזה. כבר עמוד של אור לבן, בוהק, מגיע מהשמש המרכזית של הגלקסיה, מהבורא העליון, האנרגיה של ריפוי, יורדת ושוטפת אותנו, נכנסת דרך הכתר, שוטפת את כל התאים, המצח מתיישר, העיניים נרגעות, הלחיים, הלסת, כל המתח עוזב את הצוואר, והאנרגיה שוטפת בנעימות דרך הכתפיים אל הידיים, ממלא את בית החזה. שוב ניקח נשימה עמוקה ונמלא את הריאות וננשוף. עם כל נשימה כזאת הגוף נרגע יותר ויותר, והאנרגיה ממשיכה לשטוף ושוטפת את כל האיברים הפנימיים וזורמת לה בנעימות תוך הרגליים ויוצאת דרך כפות הרגליים אל תוך עם האדמה. מגיעה לשמש המרכזית שנמצאת בתוך מרכז כדור הארץ. משם עולה אנרגיה של עם האדמה חזרה דרך כפות הרגליים עם כל החמימות והאהבה שהיא יודעת לתת, כל הוויטמינים, שעולה חזרה עד לצ'קרת הלב, ממלא אותו, ושוב דרך הכתר חזרה אל היקום. ואנחנו יכולים כבר לראות בתוך הפנימיות שלנו את מקדש הלב המקודש. הדמות האתרית שלנו, יפהפייה וזוהרת, עומדת שם. הלהבה הסגולה בוערת. ניתן לראות את השילוש ממלא את הלב ואת מקדש הלב המקודש. הלהבה הכחולה של הרצון האלוקי חובקת את הלהבה הצהובה זהובה של החוכמה האלוהית, משתלבת עם הלהבה הוורודה של האהבה. ואנחנו יוצאים דרך הפתח האחורי של הלב המקודש, של המקדש הזה, בספירלה של אור, מתכווננים ועולים מעלה, מעלה, חולפים דרך הרטטים של המימד הרביעי, ומגיעים אל המימד החמישי.
פירמידה של טלוס ישראל זוהרת ויפהפייה, מחכה לנו כבר, מלאה באורחים שלנו, במאסטרים, במלאכים, הארכי מלאכים, במדריכים האישיים שלנו, אורחים מכוכבים אחרים, ואפילו מגלקסיות שונות, שבאו לחוות את היום הזה איתנו. אנחנו נכנסים אל תוך הפירמידה. פירמידה זוהרת בכל צבעי הקשת, באור לבן ורך של הפנינה. ניתן לראות במרכז מזבח של קריסטל, מתחתיו דולקת הלהבה הסגולה, ומעליו קריסטל שחודר את קודקוד הפירמידה, חוד אחד שלו כלפי מרכז המזבח, והחוד השני החוצה, מקוון אל הגלקסיה והממדים האחרים, מחובר אל הבורא העליון. הקריסטל הזה פעיל וזורק ניצוצות בכל צבעי הקשת. אנחנו מוזמנים להיכנס, יש מקום לכולם, וכל אחד מאיתנו מוצא את הכיסא המיועד עבורו. המדריכים האישיים שלו מצטרפים אליו. אנחנו מתיישבים בנוח. היופי סביבנו זה משהו שקשה לתאר אותו. אין לו אח ורע פה אצלנו. הצבעים צלולים, בוהקים, ריחות נעימים באוויר, צלילים ענוגים מתנגנים ברקע. אנחנו מתיישבים. בראש ובראשונה אנחנו נחבר את הלבבות שלנו. כל אחד מאיתנו שולח קרניים ממרכז הלב. כל החברים והחברות שנמצאים איתנו היום. חיבור מהלב. אנחנו כקבוצה נעזור אחד לשני היום לעשות את העבודה כמו שצריך. בשביל זה אנחנו פה אחד בשביל השני. דבר ראשון שאני רוצה שנעשה היום כקבוצה, טיהור, ניקוי, איזון של הצ'קרות שלנו. זה תרגיל שמומלץ לעשות אותו לא כל יום, לפחות 2-3 בשבוע. אנחנו הולכים לאזן עכשיו את הצ'קרות שלנו באמצעות הקול. אנרגיה קולית. צ'קרת הבסיס. אנחנו נשתמש בהעברה של יא.
כולנו ביחד. צ'קרה של הטבור. שייכת לאו. נעבור למרכז השמש. אנחנו משתמשים באו. צ'קרת הלב. צ'קרת הגרון. איי. העין השלישית. איי. צ'קרת הכתר. אי. צ'קרת ההתעלות שנמצאת מעל הראש שלנו, זוהי צ'קרת האום. עכשיו ניתן להמשיך במסע שלנו, כולנו כאחד, קמים ויוצאים מן הפירמידה, נכנסים למרכבה גדולה שמחכה לנו כבר בחוץ. מרכבה מלווה מכל הפמליות שלנו, מלאה באור לבן, חלחל, בוהק, מופעלת כרגע, מתרוממת, נכנסת לשער אנרגטי שמוביל אותנו לתוך העיר טלוס. אנחנו מרגישים את הספירלה שאנחנו עוברים בתוך השרוול, אורות מסביב. אנחנו נוחתים במפלס הריפוי בעיר טלוס. דורית. המרכבה נוחתת חרישית, דלתות המרכבה נפתחות, כולנו יוצאים כקבוצה ופוסעים על אדמת עיר האור טלוס. אנחנו מובלים על ידי מדריכים מהעיר טלוס לכיוון
פירמידה עצומה בצבע לבן, עצומה בגודלה. לפני כניסתנו לפירמידה שוטפים אותנו אורות, כל מיני צבעים שמנקים כרגע את הגוף שלנו, כדי שנוכל לשאת את התדרים, את הרטטים שיש בתוך הפירמידה. הגוף שלנו עובר שטיפה, למעלה ולמטה, למעלה ולמטה. דלתות הפירמידה נפתחות. אנחנו נמצאים כרגע באולם מאוד מאוד גדול, מפואר. קירות הפירמידה צבועים בצבע זהב, מקום שמעורר המון כבוד. אנחנו מתיישבים בכיסאות וממולנו יש במה. על הבמה אפשר לראות דמות מאוד מרשימה. זוהי כהנת, שמה ליאוררה. היא לבושה בגלימה בצבע תכלת, על צווארה עדיים מאוד מאוד יפים. שערה מגיע למחצית הגב. מאחוריה כהנות נוספות וילדי טלוס. הם מתחילים בשירה מאוד מאוד שקטה, כדי להמשיך ולהתאים את הרטטים שלנו לרטטים שלהם. מי שיכול לשמוע את זה באוזן הפנימית שלו. ליאוררה מבקשת למסור לכם מסר. בני אנוש יקרים, הגעתם לכאן, לממד החמישי, לעבור ריפוי. היום ניתנת לכם הזדמנות פז לריפוי מהיר כבזק. הכלי שאותו אתם מפעילים הוא הלב. הכוונה הטהורה ביותר שלכם, החיבור הקרוב ביותר לרצון האלוהי שלכם. ברגע שתתחברו לאהבת העצמי הגבוהה שלכם, תוכלו לשלוט בכל הגורמים החיצוניים ששולטים היום כביכול בחייכם. אתם משתמשים בקלות רבה מדי במשפטים כמו חולשות אנוש, ונופלים לכל מיני דברים שיחזקו אתכם כביכול מהעולם החיצוני, כמו האבסת אוכל, סוכרים, קופאין, אלכוהול, נפילה לתוך דרמה, חיפוש ריגושים. כל זה רחוק מאוד מהמלאך הזהוב אשר אתם. התחברו אל הלב והקשיבו לו לעתים קרובות. במהלך הדקות הקרובות אנחנו נערוך כמה פעולות שרק אתם תוכלו לשלוט בעוצמה של התוצאה. יהיו מכם כאלה אשר יצאו מכאן שונים לחלוטין, ויהיו כאלה שהשינוי יהיה קל ביותר. לכן אני מבקשת להתחבר לרצון האמיתי שלכם לשינוי, להסכמה שלכם
לוותר. לא מהמקום של להפסיד, אלא מהמקום של להניח. כהנות שנמצאות כרגע מאחורי הכהנת וילדי תלוס יורדים כרגע מהבמה ונעמדים מאחורי כל אחד ואחד מאנשי הקבוצה. מקודקוד הפירמידה יוצאות קרניים, קרני אור שמתפצלות בזוגות זוגות לכל אחד ואחד מאנשי הקבוצה. הם בעצם ההיבט הנשי והגברי של כל אחד ואחד מאיתנו. כרגע מתחיל להתבצע איזון בין הצד הימני לשמאלי, בין הזכרי לנקבי. קרניים חודרות דרך המוח בעדינות, נכנסות לתוך גופנו ויורדות מטה בצורה ספירלית. יש ביניהם רווח, יורדות מטה כמו צורת ה-DNA עד כפות הרגליים ועולות בחזרה לצד הנגדי, עולות מעלה עד הקודקוד. מקודקוד הפירמידה יורדת עכשיו מילה שעשויה מזהב טהור, זהב נוזלי. המילה הזאת זאת אהבה. אהבה יורדת לאט לאט כמו נפילה של נוצה ונכנסת במרחק של בין הצד הימני לשמאלי של הסלילים בראש שנכנסו לנו דרך הראש. מחליקה מטה, מתלטפת בצדדים, יורדת דרך חוט השדרה, מתפצלת לשתי הרגליים ויורדת לאם האדמה. איננו נשואות כרגע אל הכהנת, אל ליאוררה. היא מושיטה את ידיה קדימה כרגע, ואפשר לראות שבין ידיה נוצר כדור אנרגטי בצבע ורוד. הכדור האנרגטי הזה מכיל בתוכו את ריכוז אהבתה אלינו, את הרצון הכן והאמיתי שלה של אהבה ללא תנאי לריפוי המלא שלנו. מהכדור הזה יוצאות קרניים אל ליבו או ליבה של כל אחד ואחד מהקבוצה. אפשר לראות את הקרניים נצבעות בצבע ורוד בהיר ונכנסות אל הלב. הלב מתמלא באור ורוד והוא רוטט ברטט האהבה. אתם מתבקשים לתת מחשבה, לתת את הכוונה הגבוהה ביותר שלכם להצלחה של השינוי שאתם מבקשים אותו. האנרגיה העבודה עולה מעלה, עולה ממעלה הגרון, נכנסת לתוך הפה, ובעצם משמשת מעין מחסום למזונות שנושאים רטט
שהוא נמוך מהרטט שמתאים לנו כמלאך זהוב. האנרגיה עולה מעלה ומגיעה לאצטרובל. בלוטת האצטרובל היא בעצם שער לממדים גבוהים, היא בעצם העין השלישית שלנו. האנרגיה בצבע ורוד מאירה את האצטרובל. האצטרובל, בלוטת האצטרובל שלנו אחראית גם על תהליך ההזדקנות של הגוף שלנו. אנחנו נותנים עכשיו כוונה לחידוש תאים, להאטת ההזדקנות ולפתיחה של העין השלישית לראייה רחבה יותר. ילדי טלוס שעומדים כרגע מאחורינו מוציאים 3 גבישי קריסטל. הגביש הראשון מונח בין הכתף לצוואר שלנו, הוא גביש בצבע כחול. הגביש השני מונח על חוט השדרה שלנו, הוא גביש בצבע ירוק. והגביש השלישי מונח בין הצוואר לכתף מצד שמאל שלנו, הוא גביש בצבע כתום. לכל גביש יש את האיכויות שלו, והוא מופעל אך ורק על ידי כוונת הלב. אנחנו מתרכזים כרגע בגביש הירוק, בגביש הכחול. הוא מאיר את עצמו בצבע כחול אינדיגו ומתחיל לשלוח את האנרגיה שלו לכיוון הגוף שלנו, גם לחלק של המוח וגם לפלג גוף תחתון, והוא מתקדם בצורת פולסים, שולח פולסים, והוא מטפל כרגע בנושא הסוכר ובנושא הקפה. כל מי שמכור לסוכר, כל מי שמכור לקפה. צבע הכחול מתחיל להתפזר בגוף שלנו לאט לאט. נכנס למחזור הדם שלנו בפולסים. הוא יכול לפרק גבישי סוכר והוא מנקה שרידים של קופאין. תן את תשומת ליבנו לגביש קריסטל הירוק. הוא מאיר בצבע איזמרגד, ירוק זרחני משהו. והתפקיד שלו הוא לנקות שאריות של חומרים כימיים שנובעים מעישון סיגריות כמו ניקוטין, שנובעים ממזון שמלא בחומרים כימיים. הביאו כוונה אמיתית מהלב ותראו את הצבע הירוק
זורם בגוף שלכם. מגיע לכבד. מנקה את הכבד מחומרים שלכבד מאוד קשה לפרק. תראו את הכבד חוזר לגודלו הטבעי. צבע עולה מעלה מעלה, שוטף את המוח ומגיע לנקודה במוח שמפעילה את הצורך שלנו במזונות מעובדים וצורך שלנו בסיגריות. גביש הקריסטל השלישי, צבע כתום, נושא את מהות הצבע הכתום, שזה בעצם מחיה תאים, מחדש תאים. האנרגיה הזאת פורצת לתוך גופנו, שוטפת אותו ויוצאת החוצה מהגוף שלנו ומנקה את הגוף הרגשי מתודעות נמוכות שהתיישבו עליו בעקבות התמכרות לסוכר, לסמים, לסיגריות. אנחנו שוב נערב את הלב ונבקש בקשה עמוקה ביותר עם עוצמת הקבוצה, עם עוצמה האנרגטית של כל הקבוצה, לשחרר מהגופים שלנו, בעיקר מהגוף הרגשי והמנטלי, כל צורת התמכרות שלא משרתת את הרצון האלוהי שלנו. גבישי הקריסטל התרוקנו מתוכן, וילדי טלוס אוספים אותם כרגע לסלסלה שהם אוחזים בידיים. הם מחזיקים בידיים פרחים קטנטנים בצבע כחול ובצבע לבן, שלכל פרח יש 3 עלי כותרת. 3 עלי כותרת. מפזרים את זה כרגע עלינו. והפרחים נטמעים כרגע בתוך הגוף שלנו ומעצימים את התיאור האנרגטי שכרגע עברנו. כהנות וילדי טלוס יוצאים כרגע מהפירמידה. כהנת מודה מאוד מאוד על שיתוף הפעולה ועל רצון הכן של כל אחד ואחד. היא רוצה להוסיף ולומר שהיא רואה
גוונים שונים על העילות של הקבוצה שלנו, שמסמנים בעצם את העוצמה של הכוונה הטהורה של כל אחד ואחד. היא מודה לנו מאוד מאוד. ואנחנו מודים לה מקרב לב על האפשור ועל המידע שנושא את הרטט של הממד החמישי. תודה רבה. אנו יוצאים מהפירמידה כקבוצה ומתחילים ללכת בשביל אבני קריסטל יפהפיות, בוהקות. בשביל להתפתל, ואנחנו נכנסים למערה, מערת קריסטלים, אחד אחרי השני, כאשר הקריסטלים מהירים בגוונים שונים, בצורות, גדלים שונים. אנחנו הולכים פנימה, פנימה, פנימה לתוך המערה, עמוק עמוק. המערה מתחילה לרדת לתוך עומק האדמה. אנחנו יורדים במין שרוול עמוק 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 פנימה. אנחנו יורדים עמוק עמוק כאשר בקירות מכוסים בקריסטלים יפהפיים, בגוונים וגדלים שונים. אנחנו רוטטים ברטט גבוה מאוד. לפנינו נפתח מערה יותר גדולה בצורה משושה, מערה גדולה עצומה, מלאה בקריסטלים, כאשר בקירות יש מדפים עם קריסטלים גדולים. אנחנו נמצאים בספרייה הקריסטלית של טלוס, ספרייה קסומה מאוד, שמכילה אינפורמציה רבה של גלגולים רבים של כל אחד מאיתנו. אנחנו נכנסים פנימה, אפשר לחוש באנרגיה המיוחדת. כל אחד נקרא להגיע לקריסטל מסוים שמאפיין את הצפנים שלו. המערה גדולה, וכל אחד או אחת ניגשת לקריסטל שמושך אותו אליה. הקריסטל אליו נקראתם הוא הקריסטל שלכם. קריסטל שמכיל שם צפנים, עוד ממלא מוריה העתיקה. מידע רב נצור בתוכו. כל פעם שהנשמה שלנו מסיימת גלגול מסוים, המידע מוצפן בתוך הקריסטל. כל אחד ואחת יכולים לקחת את הקריסטל, להרים אותו, להצמיד אותו לעין השלישית או ללב המקודש, ולחבור למידע שהוא או היא צריכה לקבל.
המידעים אכן עוצמתיים ביותר. כל אחד ואחד בזמנו החופשי יכול במסעות שלו להגיע לספרייה ולחבור לאינפורמציה אותה הוא צריך לקבל ואיתה הוא צריך לעבוד. אנחנו מחזירים את הקריסטלים. כל אחד ואחת מתיישבים בכיסאות הקריסטל שנמצאים במערה. אנחנו עומדים לקבל מסר. ערב טוב. כאן אדמה, כהן הגדול מטלוס, ברוכים הבאים נשמות יקרות. אכן זהו יום מרגש בטלוס לראות אתכם מתעוררים אחד אחד אחת אחת, כל אחד בזמנו החופשי עם המידע שלו. אכן אתם חוברים ללב על המוריאני שלכם, ואכן הייתם פה, הייתם איתנו. הייתה תקופה בה היינו אחד, ואנחנו בימים אלו חוברים חזרה לכוחות שלנו, חוזרים בחזרה לאורות שבנו. אנו אכן מתעוררים. ההתעוררות היא התעוררות גלובלית בפלנטה כולה, ואכן למוריאנים רבים מתעוררים בכל אחת מהיבשות. האזור שלכם הוא אזור שבו נשמות למוריאניות רבות בחרו להגיע לפה להתגלגל, לכן קהילת טלוס גדלה בזמן כה קצר לממדים כה גדולים, וזה ילך יגדל ויתעצם. אכן למוריאנים רבים בחרו שיעורים מאוד קשים באזור הזה. אזור המזרח התיכון, אזור שרווי שנאה, אזור שרווי בדם, אזור שרווי במלחמות של אותם בני אנוש שבחרו בגלגולים שונים בבחירה הזאת. אך הייתה תקופה שונה, תקופה של אהבה, תקופה של הרמוניה, תקופה של חמלה, ולכן לבכם מתעורר כאשר האנרגיה הזאת קוראת לכם, כאשר אנחנו באים ולוחשים באוזניכם ומאירים אתכם לימים אלו של שמחה, אשר אתם, כל אחד ואחת פה יש לה תפקיד ותפקיד מסוים ומהותי בהמשך הפצת האור העלאת הרטטים לכדור הארץ, לפלנטה כולה. כידוע לכם הפלנטה עוברת שינוי, ועם השינוי הזה לבבות בני האנוש התעוררו, לא כולם, אך בני האנוש התעוררו ואכן יעזרו לאמא האדמה לעבור את השלב הכה שונה שבו היא מתמודדת בימים אלו, שלב של לידה מחדש. אכן הכתבים השתנו ומזג האוויר משתנה, אכן שינויים רבים מתחוללים, האדמה מתפרצת והרי געש ורעידות אדמה מנקים את הזוהמה אשר אתם בני אנוש לצערנו הרב שמתם בזמן כה קצר בתוך האדמה הזאת. אך אם האדמה כרגע מנקה את עצמה, ולכן בני אנוש יקרים בעולם יאלצו לדעת גם ימים לא קלים, חלקם אפילו בבחירה מודעת יבחרו לעזוב את הפלנטה. כן, אכן הפלנטה עוברת למקום חדש, לממד חדש, לרדתים חדשים. אנחנו בתקופה של מעבר בין הישן לחדש. אכן ישויות אור רבות דיברו על התקופה הזאת בשנים האחרונות. אותו ישות אור מאוד עצומה בשם קריון דיבר על כך עוד מ-1987 והעביר מידעים רבים. ואנחנו בזמן ימי המשיח. התפקיד שלנו למוריאנים יקרים, בני טלוס החביבים, התפקיד שלנו להפיץ את האור בדרך רטט האהבה. רטט האהבה אכן פותח את לבבות, ולידי כך נוכל כמה שיותר בני אנוש להעיר עוד ועוד בני אנוש יקרים אשר כבר בוחרים בימים אלו להישאר פה בפלנטה ולהמשיך ולקיים את האנושות. אכן האנושות הוא תפקיד מאוד חשוב, ואיננו רוצים להכחיד את בני האנוש הקיימים בפלנטה, מכיוון האנושות ובני האנוש עבדו מאוד מאוד קשה כדי להגיע לשלב הזה, לרגע הזה, ואכן אותה אנרגיה עצומה אשר מוכרת בפניכם כבורא עולם מסתכלת מודעת לבחירות שלכם, כי הבחירה היא חופשית. הבחירה היא חופשית להתעורר, והבחירה החופשית היא להישאר רדומים. אנחנו מתפקידנו, כאשר התחייבנו לעזוב את למורה ולהגיע בחזרה לעיר הטלוס, בחרנו לעזור לאותם בני אנוש יקרים, כמו שהפליאדים עוזרים לבני האנוש, וכמו שחברים מכוכב אחר באים במיוחד על מנת להעיר ולעזור לרטטים הגבוהים להתעורר. ולכן אתם יקיריי נמצאים פה היום על מנת להפיץ את האור בזמנכם החופשי, בתא המשפחתי הגרעיני שלכם, בתאים יותר רחבים, וכנראה כמובן גם באזור ארץ ישראל. ואכן קהילת טלוס ישראל היא בעלת תפקיד מסוים, והתפקיד שלה קודם כל להאיר את אזור המזרח התיכון, שישלוח את ארץ ישראל, וארץ ישראל תעביר את האורות כזרועות לכל אותם עמי ערב אשר גם שם התעוררו, ויש שינויים גלובליים רציניים ביותר. שינויים גלובליים ושינויים במזרח התיכון שיגרמו ויצליחו להביא את השלום, את האחווה, את ההרמוניה לאזור המזרח התיכון. וכך אנחנו נוכל להגיע למימד החמישי ונוכל לרטוט ברטט של האהבה וההרמוניה באופן תמידי.
נשמע לכם אוטופיה, אכן לא ככה דברים, למרות שאנחנו יודעים לכך שבימים אלו אתם עוברים את התקופה הזאת, לא בדרך קלה, אתם נאבקים בישן ואתם רוצים את החדש. החדש אכן כבר מגיע אליכם, לזכור כי הסביבה שלכם עדיין רוטטת ברטט הישן, ולכן אנו מייעצים לכם את כל אותם דברים נפלאים שדובר פה היום. אנו מייעצים לכם לנקות את הגופים על מנת שיהיו קלים ויוכלו להכיל את השינויים במעברי האנרגיה. אנו מייעצים לכם לבוא ולמדוד בכל יום, בכל בוקר, למדוד מספר דקות, כ10 דקות, על מנת שתוכלו להגיע ולבקר אותנו באופן מודע לאותם מקדשים בטלוס ולבצע ניקוי. מהמקום הזה תוכלו להמשיך את יתר היום שלכם בממד השלישי. אכן, חשוב מאוד כי אתם תהיו מאוזנים, ולכן כאשר אתם יוצאים מהאיזון, יורדים מהממד החמישי לשלישי ומופרים על ידי כוחות הנפש שלכם ויורדים לרטטים נמוכים, תעצרו את הנשימה, תספרו עד 3, קחו נשימה מחודשת ועטינו מחדש את האנרגיות בגופים שלכם. הגופים שלכם צריכים להיות נקיים, צריכים להיות תהירים על מנת שתוכלו להעביר את האנרגיות לאותם בני אנוש שסובבים אתכם, ולכן האנרגיות שלכם יעברו ביתר קלות ויעברו, תרגישו, תחיו בדרך הלב. כל זאת לכן עליכם להיות ולהימנע מאותן התמכרויות מטופשות שבני האנוש ימצאו על מנת לא להרגיש את הלב. לכן יקיריי, שימו לב לבחירות שעשיתם היום ולניקוי. שמרו על הניקוי הזה ויזכרו ביום הזה המיוחד שהגעתם לפה במיוחד על מנת לבצע את השינוי באופן מעמיק ביותר ולא להיות מכורים. לא להיות מכורים לאותם מקומות ואותם מאכלים ואותם הרגלים שלוקחים אתכם לרטטים מאוד מאוד נמוכים, רטטים אשר מונעים מכם לעשות את עבודת האור, מונעים מכם לעלות לממד החמישי, מונעים מכם לעשות את המשימה אשר אליה התחייבתם, המשימה על המוריאנית, להפיץ את רטט האהבה ולחזור לאותם ימי קדם. אותם ימי קדם שחיינו בממד החמישי, חיינו בהרמוניה, אותם ימי קדם כאשר הייתם מאסטרים גדולים, מאסטרים ענקיים כאשר האנרגיה שלכם לא הייתה לקודה באופן קטן בגוף הפיזי שלכם, אלא הייתם בעצם בגודל עצום של 3, 4 ו6 מטר, יכלתם להכיל אנרגיה עצומה ויכלתם לבצע את כל הכוחות שלכם ולעשות כל מה שרציתם, להגשים את הייעוד, להגשים את החלום, ללא מאבקים פנימיים אשר רובכם עדיין נמצאים בהם. לכן יקיריי, לא סתם הגעתם לפה, הגעתם מבחירה. אם בחרתם, אנו איתכם לאורך כל הדרך, אנחנו תומכים בכם בשינוי שאותו אתם מבצעים היום, השינוי אשר ימשיך להתאבות, השינוי אשר ייקח אתכם למעלה בהמשך הצמיחה הרוחנית שלכם בפן האישי, והשינוי אשר יביא אתכם לקחת חלק בטלוס ישראל. קהילה אשר הולכת וגדלה, הקהילה הזאת אחת המטרות שלה היא אכן תמיכה, ואתם חבודים, אתם יקיריי צריכים כמובן לתמוך זה בזו, ראו איש אחד בשני על מנת להקל. פתחו את הלבבות שלכם אחד לשני, הקלו את השינויים אשר אתם עוברים, עשו את השינויים טובים אשר יוצאים מהלב. ולכן יקיריי, אנו מברכים אתכם על שהגעתם לפה, אנו בטלוס חוגגים, אנו חוגגים מכיוון שכל אחד ואחת מפיץ את האור, לא 3, 4, 6 אנשים נוספים שגם הם התעוררו, ובכך אכן אנו מגשימים את המשימה שלנו, המשימה למוריאנית. אנו יודעים כי חלקכם יגיעו גם באזור הקיץ להר השסטה ויעברו עילוי וטרנספורמציה רצינית ביותר בבחירה של הנשמה ברמה הגבוהה. כל אחד בזמנו, אנחנו רוצים להזכיר לכם שהזמן הוא לא רב, אכן 2012 קרב, ולכן אתם מתעוררים במהירות כזאת, ולכן אתם מרגישים שאין זמן, כי בהחלט אין זמן. לכן חיי יקיריי, אל תימנעו ואל תדחו את זה למחר, כי אין מחר, המחר זה אשליה, המחר זה היום. כל החלטה שלכם צריכה להיות מהלב באותו רגע, ממקום של ההווה, ממקום של עכשיו. תחיו את ההווה בכל רגע נתון, אין עבר, אין הווה, אין עתיד. יש הווה עכשווי, אין עבר, אין עתיד. ולכן אליכם להמשיך ולחיות את ההווה ולא לחשוב על מחר, אלא לחיות את הרגע. הרגע זה הבחירה, הרגע זה ההחלטה. מאותו הרגע אתם מגשימים את הרטט של הבחירה וההחלטה שלכם. כמובן שאחרי שנייה, כפי שמצוין בזמן שלכם, זה יכול להשתנות בשוב. ולכן הבחירות שלכם הן בחירות שצריכות להיות מוחלטות באותו רגע, ולכן לשמר את האנרגיה הזאת. אנו מזמינים אתכם למקדשים בטלוס, אנו מזמינים אתכם להיפגש עם הכהנות היפהפיות שלנו, אשר עובדות מהלב, עם ילדי טלוס השמחים שלנו, אשר יגרמו לרטטים שלכם ולשמחה ולצחוק בחיים שלכם להיכנס. אנו מזמינים אתכם להיות אחד איתנו, אנו מזמינים אתכם לקחת חלק במסע המופלא הזה, המסע המופלא שאתם בחרתם, המסע המופלא שיחזיר אתכם בחזרה לגעגועים הכועזים אשר אתם רוצים לחזור הביתה. הבית הוא פה, צרו לכם את הבית מחדש, הגן עדן הוא פה, צרו לעצמכם את הגן עדן מחדש. הבחירה היא שלכם, הבחירה החופשית.
אנו שמחים מאוד על היותכם פה הערב. ישויות אור רבות מכל הפלנטה הגיעו לפה, ישויות אור רבות מכל היקום הגיעו לפה. ישנם איתנו פה כוכבים יצורים מכוכבים אחרים אשר חברים שלנו ובאים לעזור ולהעלות את אנרגיית האור בכדור הארץ. גם הם איתנו פה היום. אנו מאחלים לכולם ומודים לכם על האומץ הרב אשר הפגנתם כאשר יצאתם והגעתם לפה ביום מיוחד זה עם הבחירה האמיתית שלכם, מהלב המקודש שלכם. יהיו ברוכים, יהיו שלום, כאן אדמה. אנו מודים לאדמה, למאסטרים, למלאכים, כל ישויות האור שנוכחים איתנו פה היום. אנו מודים על כל המידע הרב והעבודה הנפלאה אשר ביצעתם איתנו. אנחנו יוצאים כקבוצה מספריית הקריסטלים, מתחילים לעלות במעלה השביל למעלה למעלה, עולים למעלה למעלה במסדרון הקריסטל עם האור, יוצאים מפתח המערה כאשר המרכבה מחכה לנו. אנחנו נכנסים כקבוצה למרכבה, יושבים במעגל, קרן אור לבנה בוהקת, חודרת וממלאת את כל המרכבה. המרכבה מתחילה לעלות מעלה מעלה. מעלה מעלה, היא חוברת לשרוול אור צהוב שמושך אותנו מעלה מעלה ביציאה מהר השסטה. מעלה מעלה. אנחנו עולים ומגיעים, עולים מעל האטמוספירה, מגיעים לאזור החלל, רואים את כל הכוכבים מנצנצים סביבנו. במהירות האור המרכבה פונה ומגיעה ליעד שלה. אנחנו יורדים למטה למטה לאזור המזרח התיכון, חוברים לאזור החדר הזה. המרכבה נפתחת וכל אחד חובר לגוף הפיזי שלו. לוקחים נשימה עמוקה. עולים כל אחד בזמנו החופשי להזיז את הידיים, רגליים, הראש מצד לצד לאט לאט. כל אחד פותח את העיניים. ברוכים הבאים, מושבים.